צהריים טובים, אנחנו פה בחלוקה, חלוקה מרכזית של ארגון בעזרת השם, ברשות הרב רוני ראובן, הרב ישראל כחלון, חלוקת קמחא דפסחא. נזקקים, יש לנו פה את כל הלעינות, דברים טובים, עולים צלחת עסקיות, שלם זית, נזקקים. סלמונים, בשר כחול, צ'יפס, שקרפות עכשיו לא פירקנו עדיין. אנשים באים ומוקחים פה ברוך השם. רצינו להודות לארגון בעזרת השם על כל השפע שנושאים לנו לפני החגים עם הרב ירון, כמה שהוא עוזר לנו כל חג. תודה רבה, שיהיה לו בהצלחה בארגון בעזרת השם. תודה רבה. יש לנו פה את כל המצרכים של אחים חלקי שחה, שומן, עסק הגרניות, מונח סוכר, מוצים, מוצנבים. אנחנו מעמיסים פה דברים על האוטו, עושים שהכל יהיה, יש מלא יינות, לכבוד החג, לכבוד הקמחא דפסחא, ברוך השם. Stuff on our websites, new features, and a lot more projects that are on the way that Be'ezrat Hashem will help Am Yisrael get closer to HaKadosh Baruch Hu, to publicize HaKadosh Baruch Hu's name, and know that He is the one and only God.